פרק ל"ח. וישמע שפתיה בן מתן וגדליהו בן פשחור, ויוכל בן שלמיהו ופשחור בן מלכיה את הדברים אשר ירמיהו מדבר אל כל העם לאמור. כה אמר אדוני, היושב בעיר הזאת ימות בחרב, ברעב ובדבר, והיוצא אל הכסדים וחיה, והייתה לו נפשו לשלל וחי. כה אמר אדוני, הנתון תינתן העיר הזאת ביד חיל מלך בבל ולכדה. ויאמרו השרים אל המלך, יומת נא את האיש הזה, כי על כן הוא מרפא את ידי אנשי המלחמה הנשארים בעיר הזאת, ואת ידי כל העם לדבר עליהם כדברים האלה, כי האיש הזה איננו דורש לשלום לעם הזה, כי אם לרעה. ויאמר המלך צדקיהו, הנה הוא בידכם, כי אין המלך יוכל אתכם דבר. ויקחו את ירמיהו, וישליכו אותו אל הבור מלכיהו, בן המלך, אשר בחצר המטרה, וישלחו את ירמיהו בחבלים, ובבור אין מים כי אם טיט, ויטבע ירמיהו בטיט. וישמע עבד מלך הכושי איש סריס, והוא בבית המלך, כי נתנו את ירמיהו אל הבור, והמלך יושב בשער בנימין. ויצא עבד מלך מבית המלך, וידבר אל המלך לאמור, אדוני המלך, הרעו האנשים האלה את כל אשר עשו לירמיהו הנביא, את אשר השליכו אל הבור, וימות תחתיו מפני הרעב, כי אין הלחם עוד בעיר. ויצווה המלך את עבד מלך הכושי לאמור, קח בידך מזה 30 אנשים, והעלית את ירמיהו הנביא מן הבור בטרם ימות. ויקח עבד מלך את האנשים בידו, ויבוא בית המלך אל תחת האוצר, ויקח משם בלויי סחבות ובלויי מלחים, וישלחם אל ירמיהו אל הבור בחבלים. ויאמר עבד מלך הכושי אל ירמיהו, שים נא בלויי הסחבות והמלחים תחת אצילות ידיך, מתחת לחבלים, ויעש ירמיהו כן, וימשכו את ירמיהו בחבלים, ויעלו אותו מן הבור, וישב ירמיהו בחצר המטרה. וישלח המלך צדקיהו, ויקח את ירמיהו הנביא אליו, אל מבוא השלישי אשר בבית אדוני, ויאמר המלך אל ירמיהו, שואל אני אותך דבר, אל תכחד ממני דבר. ויאמר ירמיהו אל צדקיהו, כי אגיד לך, הלא המת תמיתני, וכי יעצך לא תשמע אלי. וישבע המלך צדקיהו אל ירמיהו בסתר לאמור, חי אדוני, אשר עשה לנו את הנפש הזאת עם אמיתך, ואם אתנך ביד האנשים האלה אשר מבקשים את נפשך. ויאמר ירמיהו אל צדקיהו, כה אמר אדוני אלוהי צבאות אלוהי ישראל, אם יצא תצא אל שרי מלך בבל וחייתה נפשך, והעיר הזאת לא תשרף באש, וחיית אתה וביתך. ואם לא תצא אל שרי מלך בבל, וניתנה העיר הזאת ביד הכסדים, ושרפוה באש, ואתה לא תמלט מידם.
ויאמר המלך צדקיהו אל ירמיהו, אני דואג את היהודים אשר נפלו אל הכסדים, פן ייתנו אותי בידם והתעללו בי. ויאמר ירמיהו, לא ייתנו, שמענה בקול אדוני לאשר אני דובר אליך, וייטב לך ותחי נפשך. ואם אין אתה לצאת, זה הדבר אשר הראני אדוני. והנה כל הנשים אשר נשארו בבית מלך יהודה, מוצאות אל שרי מלך בבל, והנה אומרות, הסיתוך ויאכלו לך אנשי שלומך, הוטבעו בבוץ רגליך, נסוגו אחור. ואת כל נשיך ואת בניך מוציאים אל הכסדים, ואתה לא תמלט מידם, כי ויד מלך בבל תתפס, ואת העיר הזאת תשרוף באש. ויאמר צדקיהו אל ירמיהו, איש אל ידע בדברים האלה ולא תמות. וכי ישמעו השרים כי דיברתי איתך, ובאו אליך ואמרו אליך, הגידה נא לנו, מה דיברת אל המלך, אל תכחד ממנו ולא נמיתך, ומה דיבר אליך המלך. ואמרת עליהם, מפיל אני תחינתי לפני המלך, לבלתי השיבני בית יהונתן למות שם. ויבואו כל השרים אל ירמיהו וישאלו אותו, ויגד להם ככל הדברים האלה אשר ציווה המלך, ויחרישו ממנו, כי לא נשמע הדבר. וישב ירמיהו בחצר המטרה עד יום אשר נלכדה ירושלים, והיה כאשר נלכדה ירושלים.